אתם הייתם יכולים לומר כאילו לא, פה מסתיים השירות, ואתם תמיד חושבים על מעבר ולתת, וחשבתי גם על זה, ותוך כדי עלה לי רעיון, ואז את מציעה לי, וכזה וואו, כאילו, לא מובן מאליו, בטח לא היום, ואני חייבת לומר שלא נתקלתי בהרבה נותני שירות שהם באמת עומדים, קודם כל עומדים מאחורי המילה, בואו נתחיל מזה. עכשיו זה שעושים אקסטרה זה כבר כאילו וואו, וזה כיף. איזה מגניב. תודה. כאילו, פתאום הראש שלך חושב על איך אני מביאה באמת קהל גדול יותר. זה באמת אתגר אותי, כאילו, הכניס אותי לסוג של פינה כזה של, אוקיי, איך אני עכשיו צריכה להביא את אותו מוצר במסות. איך אני הופכת את המוצר שעכשיו מכרתי אותו בפרימיום, ומנסה להנגיש אותו לכל בן אדם שבעצם יכול להיות רלוונטי. גיליתי אנשי מקצוע שבאמת מבינים בזה, וממש יודעים מה הם עושים, וזה לא כזה, טוב, ניקח את מה שאת עושה, וטובה בו, וזהו, וכאילו נמנף את זה. לא, אתם ממש ישבתם איתי על התוכן, עניין אתכם לדעת איך אני עושה את המחירה, עניין אתכם להבין, להיכנס ממש לפרטים, גם להבין איך להפוך את זה למשהו שיהיה רלוונטי גם עוד שנה ושנתיים קדימה. יכולה פשוט להרים טלפון וכזה, היי, ומה קורה, ואיך אנחנו מתקדמים, ותמיד אתם עם חיוך ענק וזמינים ושירותים, לא משנה באיזה שעה. אני ממש מעריכה את זה, לא כולם מן הסתם ככה זמינים ובאמת נותנים מכל הלב, ואני חייבת לומר שזה גם, זה אקסטרה שאתם לא חייבים לתת, כאילו, בינינו, זה לא משהו שאתם חייבים.